ואני אציג את הדברים ככה. לפניי יושבים שניים. הדוקטור חגית בריס פלדמן, ערב טוב לך, שהיא מנהלת המכון הגנטי בבית החולים רמב״ם בחיפה, נכון? וממכון ויצמן הגיע לנו דוקטור תום רן, ערב טוב גם לך, ערב טוב בעצם לשניכם. אתם מכירים ביניכם? או שהכרתם פה? קודם לא הכרתם ביניכם? אז איך אתם תשלימו אחד את השני, אתם יודעים, אני לא יודע. את פרסמת אתמול מאמר בהארץ, שומר המיפוי הגנטי, שמציל חיים, נכון? במה מדובר? אנחנו בעצם הלכנו למלא נישה שכיום לא נמצאת שם עבור המטופלים שלנו. בסל אין לנו כיום אפשרות לעשות ריצוף עמוק מהדור הבא שכבר קיים בעולם בעשור האחרון. הטכנולוגיה הזאת התפתחה בעקבות הגילוי של הגנום האנושי, זאת אומרת אנחנו יודעים משנות ה-2000 מה הטיוטה האנושית. על זה התפתחה פלטפורמה שמאפשרת ריצוף בבת אחת של 20,000 גנים. זה עוד לא נכנס לסל. היום בסל נמצא ריצוף של גן אחד באינדיקציות מאוד מאוד מסוימות לחלק מהמטופלים. מה אתם עושים במחקר שלכם? אנחנו מאפשרים למטופלים שנראה לנו שיש להם מחלה גנטית, לעשות את האקזום, בדיקה של אבא, אמא וילד, מה שנקרא טריו, לרצף את כל 20,000 הגנים ולנסות לאתר את הגורם למחלה שלהם. בפתח המאמר שלך את מספרת על משפחה שהגיעה לרמב"ם לפני כמה שנים, בינתיים שניים מחברי המשפחה הזאת, מאנשי המשפחה הזאת, נפטרו, אחת ילדה קטנה, אחת אישה בגיל 30 פלוס, 35. אז מה אתם הייתם יכולים לעשות לטובתם, אילו למשל הייתם מגיעים לרמת הידע ולרמת אולי המחשוב או המיקון 10 שנים קודם? מה יכולתם לעשות למענם היום, אם הם היו מגיעים היום? את אותה ילדה בת 4 שנפטרה יכולנו להציל, חד משמעית. אנחנו בעצם הגענו לגורם הגנטי במחלה שלהם לפני משהו כמו שנה. איתרנו תרופה שיכולה באמת להשפיע ולפתור להם את הבעיה. אם היינו מאתרים את זה לפני שנתיים, היינו יכולים למנוע את התמותה של הילדה הזו. לשמחתנו היום האמא נמצאת בהיריון ואנחנו יכולים לעשות אצלה אבחון טרום לידתי בזכות המחקר והתגלית ולאפשר לידה של ילד. זאת אומרת, הילדה שתיוולד כבר היא כאילו יותר לפחות מוגנת, לא יותר מוחצנת, אבל יותר מוגנת כתוצאה מזה שאתם על המפה. להיריון הנוכחי יש לנו בעצם שתי אופציות. אופציה אחת זה לאבחן, לראות אם העובר חולה, 25% כי זה מחלה רצסיבית, ואז ההורים יחליטו אם להמשיך את ההיריון או לא. למה שהחליטו לא? את סיבות דתיות, אתיות, פסיכולוגיות, יש לנו גם במחוזותינו. מה הבעיות הדתיות שיש לכם? יש אוכלוסיות שהם לא יכולים לעשות הפלות בגלל האמונה שלהם. ואם באמת הם לא החליטו, יהיה ילד חולה ולא יחליטו לעשות הפסקת הריון, יש לנו היום כלי לטפל בילד הזה, שלא היה לנו בעבר. דוקטור, אתה מוזכר כמומחה לביולוגיה סינתטית. יש משהו כאילו סותר בין ביולוגיה לסינתטית, נכון? כן, נכון, זה נשמע. אז מה אתה עושה? כמעט אני אומר לך, מה תעודת הזאת המקצועית שלך? אז הרעיון הוא באמת שביולוגיה זה כביכול באמת נשמע משהו טבעי, אבל אנחנו עכשיו בעידן שדומה ככה לשנות ה-70, שאפשר להתחיל להרכיב טרנזיסטורים, אבל לא מרכיבים חשמליים. אפשר לצאת החוצה, לאסוף חיידקים, וירוסים, ולהרכיב אותם, את החלקי חילוף, את הגנים, את החלבונים, שיעשו פעילויות שונות. זה יכול להיות חיידק שמחזר נייר, יהפוך אותו לסוכר, יכול להיות חיידק שינקה בוצה מזוהמת. והנה, התמונה של המדפסת DNA זה עד כדי כך פשוט היום, שיש מדפסות. זאת אומרת, אם אתה רוצה להזמין איזשהו מקטע מסוים שיעשה ככה וככה, זה מה שעושים. מרכיבים את המחשבים עם קוד כמו 0 ו-1, רק עם הקוד שאתה רוצה בעצם. זה מגיע עם שליח, שתראה אינטרנט, אתה ממש מכניס את הרצף שאתה רוצה. אבל תזכיר לי מה קורה עם החיידקים. כן. אז אתה יכול אחד עד אפס וכולו, זה בעצם היה במחשב המקורי, אבל מה... אז אתה חושב שיש לך דברים שאתה רוצה להגיע אליהם, קשה להגיע רק אליהם, יש את הגוף כולו, זאת אומרת, כימותרפיה, אתה הרוג את כל התאים המתחלקים. זה לא מחשב חכם, זה לא טוב, הוא הורג את התאי שיער שמתחלקים, הקריחים וכו'. אם אתה יכול ליצור... אם כי גם ככה הוא מציל לפעמים את האדם. נכון, נכון, אבל אתה חושב שהיית יכול לעשות אותו הרבה יותר פוטנטי, הרבה יותר חזק. זה היה בא במחיר שזה כבר יהרוג לגמרי את המערך. ולא תמיד אתה הורג הכל. אז יש גרורות, יש שאריות שאחר כך מתעוררות. אם היית יכול לעשות את זה הרבה הרבה יותר ממוקד וספציפי, שייכנס לכל התאים בגוף, בכל תא ישאל כל מה שהוא רואה. האם התא הזה עונה לקריטריון א', ב', ג', בדיוק כמו שמחשב עובר על רשימת קריטריונים, אז זה היה פשוט יותר. סלחה שאני שואל אותך על הבורות, מי זה השליח הזה שנכנס לכל התאים? מה זה בדיוק? מי זה השליח הזה עם האופנוע שנכנס, או הקטנוע שנכנס? אם אני יכול לתאים לשאול אם זה בסדר או לא בסדר, נכון? כן, אתה חושב שגם עכשיו יש לך בעצם שליחים, יש לך כדוריות דם כאלה שסוחבות ככה, יש לך דברים שמסתובבים גם ככה, לא תנשום כמה שניות, אתה תרגיש איך כל התאים שלך צורכים. אז או שאתה רוכב, וזה לקח שלמדנו ככה על בשרנו, שכדאי לרכוב
לעקוב על כל הכלים שכבר, על הטולבוקס הטבעי בעצם של התא. כל עוד ניסינו להיכנס עם דברים ככה שונים ומשונים שאנחנו סינתטית בנינו, הגוף עשה הכל ככה בשביל לבטל את זה. אז ככה, למשל, אם אתה מוציא מהצואה של בן אדם את החיידקים שחיים בתוכו, מתקין עליהם תוכנה שתאפשר להם להיות עם ווייז, שינבטו לעבר הגידול, יזהו שהם הגיעו ליד, ואז מקומית יתפוצצו עם הגידול, אז זה יותר פשוט, כי זה כבר חיידקים שחיים בתוכך. אז יש כל מיני טריקים. אבל אמרת שכשאתה מוציא את זה מהצואה, אז איך הם יחדרו לתוך הצואה? אתה מכניס את זה, לפני רגע הראו את זה, פשוט גלולות שמכילות צואה. למשל, אנשים שסובלים מהשמנת יתר, obesity, זאת התמונה, אפשר לקחת מאדם רזה, שעדיין יש לו, לפעמים אנשים שהם כבר כל כך אוביסים, לא יכולים לעשות דיאטה, כי אין להם את החיידקים שיודעים לאבד את המזון באופן יעיל. Okay. תיקח מאדם רזה את הצואה שלו, אפילו בלי שום מניפולציה גנטית, תארוז את זה בגלולה, הרי כלבים אוכלים את הצואה אחד של השני, okay. לא סתם. אתה יכול לפתור ככה תקלות. זאת אומרת, הם 90% מאיתנו החיידקים. בן אדם הוא 90% חיידק מבחינת קנה מידה. אבל הרגת אותי הרגע. לא, זה נכון. גם אני לא ידעתי את זה ששמעתי את זה. אני 90% חיידק? מבחינת יחס, אני בורח מעצמי. על כל תא אנושי יש לנו 9 או 10 תאים חיידקים. תגיד רגע עוד משהו. מה אתה, אתה רופא? לא. לא, לא. אני, יש לי רקע... אז זה מה שאמרנו, ביולוג סינתטי. כן, יש לי כמה תארים. אבל למשל, באיזה מחלקה אתה עובד במחלקה עצמן? זה היה במדעי המחשב ומתמטיקה שימושית, ובאמת הרעיון הוא לבוא ולהסתכל על הביולוגיה בתור רשת של עיבוד מידע. ואז אני לא בא כמו רופא שאולי יודע לרפא או לטפל, אני מסתכל על זה כמו איזה חור באינסטלציה, שאתה ממציא איזשהו רכיב שמחפה על הכשל בעיבוד מידע, ועושה איזשהו מעקף, שולח איזה חוט חשמלי מכיוון אחר. זה מדבר אלייך בכלל, כאמור הכרתם פה, אבל זה מדבר אלייך, זאת אומרת, יכול להיות שאת מעובר לך בראש רעיון שאומר, רגע, אם הוא יעשה בסוף ככה, אז אני אוכל להשתמש בזה כך ברפואה שלי, או שזה בעצם שדות נפרדים? לגמרי מדבר אליי. אנחנו בעצם מדברים על רפואה מותאמת אישית. זה הבסיס לרפואה מותאמת אישית. אני אמצא את המשפחות עם המוטציות הספציפיות, אני אלך לתום ואני אגיד לו, בוא נראה איפה אנחנו יכולים למצוא להם מרפא. העבודה המשותפת של חוקרים ורופאים זה העתיד שלנו, לשם אנחנו הולכים, ולשם אנחנו נעזור למטופלים שלנו. אבל הרפואה שלכם כרגע, מי שאומר לי, היא רק לעשירים. אני לא נבלתי מזה, כי אני זוכר שהרפואה הראשונית לאיידס הייתה לעשירים בלבד, והעניים מתו, אבל כתוצאה מהרפואה לעשירים, בסוף נמצאה הרפואה לכולם, והיום האיידס כמעט לא מחלה. נכון. אז זה נכון יהיה להגיד גם על מה שאתם עושים? לגמרי. מה שאנחנו עושים כרגע זה רק מחפים על איזשהו פער שהוא זמני. אנחנו עובדים יחד עם משרד הבריאות ומודעים לצורך הזה, והכוונה היא להכניס את זה לסל. האם זה יקרה השנה או שנה הבאה או עוד שנתיים? אנחנו לא יודעים. בינתיים אנחנו למה רוצים... למה זה כל כך יקר? הבדיקות הן יקרות. אנחנו מדברים על בדיקות שהעלות שלהם היום כרגע במעבדות הן בסביבות ה-1,000 יורו לבן אדם. אם אנחנו עושים בדיקה של אבא, אמא וילד, אנחנו מדברים על 3,000 יורו. אנחנו מגייסים לזה קצבאות מחקר. שמי, זה לא נשמע לי מטורף בכסף. 1,000 יורו לילד? אז מה בא לגייס 100, לא 100, 10 מיליון יורו, ואת מסדרת למשל את כל... 10 מיליון יורו זה לא יספיק לנו. אנחנו מדברים על 180,000 ילדים שנולדים כל שנה במדינת ישראל. ואתם בעצם הייתם רוצים במצב אידיאלי להגיע למצב שתוכלו לעשות את זה לכל ילד וילד, כמו שעושים ברית מילה לזכר. לא בשלב הראשוני. בשלב הראשוני אנחנו רוצים לתת שירות למי שצריך אותו. זאת אומרת, לאותם ילדים עם ליקוי התפתחותי, עם אוטיזם, עם מומים מולדים, ללכת ולעזור להם. אבל את לא יכולה לדעת מראש למי יש מומים. את לא יכולה לדעת מראש למי, אז לכן את בעצם צריכה לבדוק את כולם. וגם את לא יכולה לקחת מדגם. אני לוקחת את מי שכבר נולד ויש לו בעיה. דרכם, דרך אותם מטופלים, אני מזהה את הבעיה במשפחה. בתנאי שמתגלה הבעיה, אבל אם היא לא מתגלה, אז בעצם כרגע אין לך כסף לבדוק סתם ילד שנולד. סתם ילד שנולד. נולד, הוא כבר נולד. זה המסר החשוב, הדעה האישית של הרבה אנשים שקרובים לתחום, שכל אחד חייב שיהיה לו בענן שם למעלה, את הרצף הגנטי שלו, גם אם זה טיפה יקר. ומה שחשוב זה המגמה, בשנת 2000 לרצף גנום על סכום אסטרונומי. זאת אומרת, okay. לא דומה לכלום לא היום. היום זה עולה $1,000, $1,000, וזה ממשיך לצנוח. אני יודע שבמכון היה אופנה, שכשנפתחה חברה פרטית שהציעה טעימה מהריצוף, שריצפו לך כמעט 990,000 נקודות okay. בגנום, כולם עשו את זה. עכשיו, הרעיון הוא שאני באמת לא יכול לדעת איזה פצצה מתקתקת בי. יכול להיות שאני הולך ועושה קולונוסקופיה, כי זו ההיסטוריה המשפחתית שלי, ויש לי פצצה אחרת לגמרי, שאני לא מודע אליו, ויש לה פתרון, שכמו שבן אדם יכול לחיות על סטטינים עד 120,
אני אקח משהו. אבל היום אתה יכול, נכון יהיה לומר שאפשר לקחת טיפת רוק שלך, אולי טיפת דם שלך? כן, כן, כן. ובסכום אפסי כמעט? אז לא, אתה יכול עכשיו בדואר, אתה יכול באינטרנט לקנות, שולחים לך הביתה מבחנה, אתה יורק פנימה, שולח אותה בחזרה, ואחרי שבועיים אתה מקבל אימייל, זהו, אתה יכול להתחיל להסתכל, והכל כתוב ברמה של ויקיופדיה, עם תמונות וסרטונים. עדיף תמיד דרך המערכת הרפואית, וזה לא מהשפתיים, באמת עדיף, כי יש שם כמויות מידע עצומות, אבל בין כלום לבין זה שאנשים יתחילו לקבל בעלות, זה פשוט תהיה עוד מעט באפליקציה. אני אישה בהיריון, מי שתהיה בהיריון, היא תקבל ישר את ההוראות. לה חסר חומצה פולית, תקחי יותר. חברים, בסוף אתם תגדילו את אוכלוסיית העולם ככה שאי אפשר יהיה לחיות על כדור הארץ, אבל לא חשוב, ניסע למרס. תודה רבה לכם, אני מקווה שהתחלתם שיתוף פעולה ביניכם. תודה רבה. תודה רבה. תשבירים.